FSI Hebrew Basic Course, Unit 25, Tape 1. 25.1, Leaving the Cafe. Dialogue for Learning. כבר מאוחר. בוא נלך הביתה, כבר מאוחר. דוד, בוא נלך הביתה, כבר מאוחר. דוד, בוא נלך הביתה, כבר מאוחר. עוד כוס קפה. אני רוצה לשתות עוד כוס קפה. חכי רגע, אני רוצה לשתות עוד כוס קפה. חכי רגע, אני רוצה לשתות עוד כוס קפה. מחר מוקדם. צריך לקום מחר מוקדם. לא, בוא, צריך לקום מחר מוקדם. לא, בוא, צריך לקום מחר מוקדם. עוד מוקדם. אתם כבר הולכים? עוד מוקדם. אתם כבר הולכים? עוד מוקדם. כבר חצות. מה מוקדם? כבר חצות. מה מוקדם? כבר חצות. חברים. אולי אפגוש חברים. עוד קצת, אולי אפגוש חברים. אני אשאר עוד קצת, אולי אפגוש חברים. אני אשאר עוד קצת, אולי אפגוש חברים. מה החשבון? כרצונך, מה החשבון? כרצונך, מה החשבון? זה על חשבוני. אל תדאג, זה על חשבוני. אל תדאג, זה על חשבוני. ליל מנוחה. שלום יונתן, ליל מנוחה. תודה רבה, שלום יונתן, ליל מנוחה. תודה רבה, שלום יונתן, ליל מנוחה. החברה הנעימה. תודה עבור החברה הנעימה. לילה טוב לכם, תודה עבור החברה הנעימה. לילה טוב לכם, תודה עבור החברה הנעימה. Dialogue for fluency. דוד, בוא נלך הביתה, כבר מאוחר. חכי רגע, אני רוצה לשתות עוד כוס קפה. לא, בוא, צריך לקום מחר מוקדם. אתם כבר הולכים? עוד מוקדם. מה מוקדם? כבר חצות. אני אשאר עוד קצת, אולי אפגוש חברים. כרצונך, מה החשבון? אל תדאג, זה על חשבוני. תודה רבה, שלום יונתן, ליל מנוחה. לילה טוב לכם, תודה עבור החברה הנעימה. Dialogue for comprehension. דוד, בוא נלך הביתה, כבר מאוחר. חכי רגע, אני רוצה לשתות עוד כוס קפה. לא, בוא, צריך לקום מחר מוקדם. אתם כבר הולכים? עוד מוקדם. מה מוקדם? כבר חצות. אני אשאר עוד קצת, אולי אפגוש חברים. כרצונך, מה החשבון? אל תדאג, זה על חשבוני. תודה רבה, שלום יונתן, ליל מנוחה. לילה טוב לכם, תודה עבור החברה הנעימה. Alternating drill. Student takes the part of David. דוד, בוא נלך הביתה, כבר מאוחר. לא, בוא, צריך לקום מחר מוקדם.
אתם כבר הולכים? עוד מוקדם. מה מוקדם? כבר חצות. אני אשאר עוד קצת, אולי אפגוש חברים. אל תדאג, זה על חשבוני. לילה טוב לכם, תודה עבור החברה הנעימה. Alternating drill continue. Student takes the part of Yonatan. דוד, בוא נלך הביתה, כבר מאוחר. חכי רגע, אני רוצה לשתות עוד כוס קפה. לא, בוא, צריך לקום מחר מוקדם. מה מוקדם? כבר חצות. כרצונך, מה החשבון? תודה רבה, שלום יונתן, ליל מנוחה. Alternating drill continues. Student takes the part of Atara. Begin. חכי רגע, אני רוצה לשתות עוד כוס קפה. אתם כבר הולכים? עוד מוקדם. אני אשאר עוד קצת, אולי אפגוש חברים. כרצונך, מה החשבון? אל תדאג, זה על חשבוני. תודה רבה, שלום יונתן, ליל מנוחה. לילה טוב לכם, תודה עבור החברה הנעימה. 25.2 Additional Vocabulary. השעה 3 לפנות בוקר. אני עייף. אני רוצה לישון. אני נרדם. אני מנמנם. אני מתעורר עם שחר. חלומות נעימים. 25.3 Vocabulary Drills. Page 292, Drill A, Substitution Agreement Drill. הוא חבר טוב שלנו. היא חברה טובה שלנו. הם חברים טובים שלנו. השחקניות בהצגה החדשה הן? השחקניות בהצגה החדשה הן חברות טובות שלנו. הוא חבר טוב שלנו. Page 292, Drill B, Substitution Agreement Drill. האם אתה עייף? אתם? האם אתם עייפים? אתן? האם אתן עייפות? את? האם את עייפה? הוא? האם הוא עייף? 25.4 Verb Drills. Page 293, Drill A, Substitution Drill. יישאר כאן, אני אלך. הישארי? הישארי כאן, אני אלך. הישארו? הישארו כאן, אני אלך. הישארנה? הישארנה כאן, אני אלך. Page 293, Drill B, Substitution Agreement Drill. עוד כמה זמן יישאר? הם? עוד כמה זמן הם יישארו? אתה? עוד כמה זמן תישאר? הרופא? עוד כמה זמן הרופא יישאר? את? עוד כמה זמן תישארי? הן? עוד כמה זמן הן תישארנה? היא? עוד כמה זמן היא תישאר? אתם? עוד כמה זמן תישארו? אתן? עוד כמה זמן תישארנה? אנו?
עוד כמה זמן נשאר? Page 293, Drill C, Substitution Agreement Drill. היא נשארת מאוחר כל שני וחמישי. אני נשאר מאוחר כל שני וחמישי. המנהל נשאר מאוחר כל שני וחמישי. התלמידים נשארים מאוחר כל שני וחמישי. הן נשארות מאוחר כל שני וחמישי. היא נשארת מאוחר כל שני וחמישי. Page 293, Drill D, Transformation Drill, Future to Past. אני אשאר עוד קצת. נשארתי עוד קצת ואז יצאתי. הם יישארו עוד קצת. הם נשארו עוד קצת ואז יצאו. אנו נשאר עוד קצת. אנו נשארנו עוד קצת ואז יצאנו. אתם תישארו עוד קצת. אתם נשארתם עוד קצת ואז יצאתם. הן תישארנה עוד קצת. הן נשארו עוד קצת ואז יצאו. את תישארי עוד קצת. את נשארת עוד קצת ואז יצאת. היא תישאר עוד קצת. היא נשארה עוד קצת ואז יצאה. הוא יישאר עוד קצת. הוא נשאר עוד קצת ואז יצא. Page 293, Drill E, Substitution Drill. אל תדאג לנו. תדאגי. אל תדאגי לנו. תדאגו. אל תדאגו לנו. תדאגנה. אל תדאגנה לנו. Page 293, Drill F, Substitution Agreement Drill. הוא דואג לכל תלמיד ותלמיד. הם דואגים לכל תלמיד ותלמיד. המנהלת דואגת לכל תלמיד ותלמיד. הן דואגות לכל תלמיד ותלמיד. המורה דואג לכל תלמיד ותלמיד. Page 294, Drill G, Transformation Drill, Future to Past. אני אדאג לקנות את הכרטיסים. אני דאגתי לקנות את הכרטיסים. את תדאגי לקנות את הכרטיסים. את דאגת לקנות את הכרטיסים. אנו נדאג לקנות את הכרטיסים. אנו דאגנו לקנות את הכרטיסים. הן תדאגנה לקנות את הכרטיסים. הן דאגו לקנות את הכרטיסים. אתה תדאג לקנות את הכרטיסים. אתה דאגת לקנות את הכרטיסים. חנה תדאג לקנות את הכרטיסים. חנה דאגה לקנות את הכרטיסים. הם ידאגו לקנות את הכרטיסים. הם דאגו לקנות את הכרטיסים. מי ידאג לקנות את הכרטיסים? מי דאג לקנות את הכרטיסים? Page 294, Drill H, Substitution Agreement Drill. הוא ישן אצל הזהבים. אני ישן אצל הזהבים.
אתם? אתם תשנו אצל הזהבים. משפחתי? משפחתי תשן אצל הזהבים. את? את תשני אצל הזהבים. הן? הן תשנה אצל הזהבים. אנו? אנו נשן אצל הזהבים. אתן? אתן תשנה אצל הזהבים. אתה? אתה תשן אצל הזהבים. הם? הם ישנו אצל הזהבים. הוא? הוא ישן אצל הזהבים. Page 294, Drill I, Substitution Agreement Drill. כמה שעות אתה ישן בדרך כלל? אתם? כמה שעות אתם ישנים בדרך כלל? הן? כמה שעות הן ישנות בדרך כלל? את? כמה שעות את ישנה בדרך כלל? הוא? כמה שעות הוא ישן בדרך כלל? Page 294, Drill J, Substitution Agreement Drill. היא ישנה כל הלילה. אני? אני ישנתי כל הלילה. הם? הם ישנו כל הלילה. אתה? אתה ישנת כל הלילה. הוא? הוא ישן כל הלילה. את? את ישנת כל הלילה. Page 294, Drill K, Expansion Drill. תן לו מנוחה. תן לו מנוחה, הוא ירדה מיד. תן לי מנוחה. תן לי מנוחה, אני ארדה מיד. תן להם מנוחה. תן להם מנוחה, הם ירדמו מיד. תן לה מנוחה. תן לה מנוחה, היא תרדה מיד. תן להם מנוחה. תן להן מנוחה, הן תרדמנה מיד. תן לנו מנוחה. תן לנו מנוחה, אנו נרדם מיד. Page 295, Drill L, Expansion Drill. הוא לומד כל הלילה. הוא לומד כל הלילה ובבוקר הוא נרדם בכיתה. היא לומדת כל הלילה. היא לומדת כל הלילה ובבוקר היא נרדמת בכיתה. התלמידים לומדים כל הלילה. התלמידים לומדים כל הלילה ובבוקר הם נרדמים בכיתה. הן לומדות כל הלילה. הן לומדות כל הלילה ובבוקר הן נרדמות בכיתה. Page 295, Drill M, Expansion Drill. השתעממתי. השתעממתי ונרדמתי. השתעממנו. השתעממנו ונרדמנו. הוא השתעמם. הוא השתעמם ונרדם. היא השתעממה. היא השתעממה ונרדמה. כולם השתעממו. כולם השתעממו ונרדמו. Page 295, Drill N,
Substitution drill. התעורר, השעה מאוחרת. התעוררי. התעוררי, השעה מאוחרת. התעוררו. התעוררו, השעה מאוחרת. התעוררנה. התעוררנה, השעה מאוחרת. Page 295, drill O, expansion drill. אין לי שעון מעורר. אין לי שעון מעורר, אבל אני בכל זאת מתעורר מוקדם. אין לנו שעון מעורר. אין לנו שעון מעורר, אבל אנו בכל זאת מתעוררים מוקדם. אין לה שעון מעורר. אין לה שעון מעורר, אבל היא בכל זאת מתעוררת מוקדם. אין להן שעון מעורר. אין להן שעון מעורר, אבל הן בכל זאת מתעוררות מוקדם. Page 295, drill P, response drill. מתי התעוררת הבוקר? התעוררתי עם שחר. מתי התעוררתם הבוקר? התעוררנו עם שחר. מתי התעורר בעלך הבוקר? הוא התעורר עם שחר. מתי התעוררה אשתך הבוקר? היא התעוררה עם שחר. This is the end of tape 1, unit 25, FSI Hebrew Basic Course.